שלום, היום אספר לכם על המינרל אשלגן, והאם דיאטה עשירה באשלגן עשויה להפחית לחץ דם גבוה ואגירת נוזלים, כלומר בצקות, או להגן מפני שבץ מוחי ומחלות לב, ולמנוע אוסטאופורוזיס ואבנים בכליות. שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לרפואה נטורופתית, בריאות וכושר. האשלגן הוא מינרל החיוני לגופנו, והוא למעשה המינרל השלישי בשכיחותו בגופנו. הוא עוזר לווסת את מאזן הנוזלים, הוא מווסת את קצב פעימות הלב, הוא מבטיח תפקוד תקין של השרירים והעצבים, הוא חיוני לסינתזת חלבון וחילוף חומרים של פחממות. כ-98% מהאשלגן בגופנו נמצא בתוך התאים, מתוכם 80% נמצאים בתאי השרירים, בעוד ש-20% הנותרים האחרים מצויים בעצמות, בכבד ובתאי הדם האדומים. ותפקידו העיקרי בגופנו הוא לעזור ולשמור על רמות נורמליות של נוזלים בתוך התאים שלנו. הנתרן מקבילו שומר על רמות נוזלים תקינות מחוץ לתאים. האשלגן גם עוזר לשרירים להתכווץ. האשלגן חיוני לשמירה על לחץ דם תקין. האשלגן נמצא במזונות רבים, לרבות מזונות עליים, פירות וירקות שורש. תזונה שעשירה באשלגן יכולה לסייע בקיזוז חלק מההשפעות המזיקות של הנתרן על לחץ הדם. מזונות עשירים באשלגן נקשרו ליתרונות בריאותיים רבים, כגון הפחתה בלחץ דם, כלומר הורדת לחץ דם גבוה או ויסות לחץ דם גבוה, הגנה מפני שבץ מוחי ומניעת אוסטאופורוזיס ואבנים בכליות. חשוב לציין שגם רמות נמוכות וגם רמות גבוהות של אשלגן בגוף עשויות להיות מסוכנות מאוד. בעוד שרוב האנשים מקבלים מספיק אשלגן מהתזונה שלהם, כשהם אוכלים כמובן בריא, אלו שסובלים ממצבים רפואיים מסוימים, או אלו שנוטלים תרופות ספציפיות, עשויים להצטרך לעקוב מקרוב יותר אחרי רמות האשלגן שלהם. ותמיד עדיף להתייעץ עם איש מקצוע בתחום הבריאות על נטילת תוספי אשלגן כמובן בעת הצורך. למעשה, לפני אלפי שנים, בני האדם הסתובבו על פני כדור הארץ וצדו. האשלגן היה בשפע בתזונה שלהם, בעוד שהנתרן היה מינרל די נדיר, מה שמכונה הדיאטה הפלאוליטית, שהיא סיפקה כבערך פי 16 יותר אשלגן מאשר נתרן. אך כיום, רוב העולם המערבי מקבלים בקושי מחצית מכמות האשלגן המומלצת בתזונתם היומית. חוסר האיזון הזה הוא זה שעומד בסתירה לאופן בו בני האדם התפתחו, ונחשב כתורם מרכזי ליתר לחץ דם. אז נשאלת השאלה, האם לאשלגן ישנה השפעה על הסיכון לפתח שבץ מוחי? אז כנראה שכן. לחץ דם גבוה הוא גורם סיכון מוביל לשבץ מוחי. ולכן אין זה מפתיע שרמות גבוהות של אשלגן בתזונה של בני האדם קשורים לשכיחות נמוכה יותר של התפתחות של שבץ מוחי. היתרונות הבריאותיים של אשלגן, למעשה צריכת אשלגן גבוהה בתזונה שלנו, קשורה ליתרונות בריאותיים רבים. כמו למשל, כפי שציינתי, הוא עשוי לסייע להפחתת לחץ דם, כלומר להוריד קצת לחץ דם גבוה, שזהו גורם סיכון למחלות לב וכלי דם, שהוא הגורם השכיח ביותר ברחבי העולם למוות. צריכת אשלגן מרובה בתזונה עשויה לסייע בהגנה מפני שבץ מוחי, במניעת אוסטאופורוזיס, כלומר הידלדלות העצם על כל מרכיביה, ומעניין לציין שמחקרים מראים שתזונה שעשירה באשלגן עשויה לסייע במניעת אוסטאופורוזיס, וזאת על ידי הפחתת כמות הסיטן שבגוף שעובד בשתן. צריכת אשלגן עשויה לסייע במניעת אבנים בכליות. הסיטן הוא מינרל נפוץ ביותר שגורם לאבנים בכליות לעתים, ומחקרים מראים שאשלגן ציטרט מוריד את הרמות הסיטן בשתן, ובדרך זו אשלגן עשוי לסייע במאבק כנגד נטייה להתפתחות של אבנים בכליות. פירות וירקות רבים מכילים אשלגן ציטרט. לכן מומלץ לאכול יותר אשלגן בצריכה גבוהה יותר של אשלגן, כמו ממזונות מסוימים, ובמיוחד פירות וירקות, שעלולים להפחית את הסיכון ללחץ דם גבוה ולמחלות לב, וכמובן גם לשבץ מוחי. האקדמיה הלאומית לרפואה קבעה צריכה נאותה של אשלגן. לנשים בגילאי 14 עד 18 היא קבעה 2300 מיליגרם מדי יום. לנשים מעל גיל 19 ומעלה 2600 מיליגרם אשלגן. לנשים הרות ומניקות היא קבעה טווח של 2500 עד 2900 מיליגרם אשלגן בהתאם לגיל. ולגברים בגילאי 14 עד 18 שנים היא קבעה 3000 מיליגרם אשלגן ביום. ולגברים בני 19 ומעלה 3400 מיליגרם אשלגן. ולמעשה ההמלצה לצריכה נאותה של אשלגן עומדת על כ-4700 מיליגרם ליום. בננות נחשבות לרוב כמקור טוב לאשלגן, אך גם פירות אחרים כמו משמשים שזיפים מיובשים, תפוחים וירקות כמו גם דלעת, תפוחי האדמה, שהאשלגן מצוי בעיקר בקליפת תפוחי האדמה.
יש לציין שצריכה גבוהה של מלח מגבירה את הנטייה ללחץ דם גבוה, מה שעלול להוביל למחלות לב וכלי דם, בעוד שצריכת השלגן גבוהה יכולה לסייע ולעזור להרפיית כלי הדם, להפריש את עודפי הנתרן ולגרום לירידה בלחץ הדם. הגוף שלנו זקוק להרבה יותר השלגן בהשוואה לנתרן בכל יום, אבל התזונה הטיפוסית של העולם המערבי היא בדיוק הפוכה, כלומר אנחנו צורכים יותר נתרן ופחות השלגן. בכל אופן אוכל לסכם זאת כי השלגן הוא מינרל ואלקטרוליט שחיוני שממלא תפקיד חשוב, תפקיד מכריע בשמירה על תפקודים שונים בגוף שלנו. והנה אפרט לכם כמה סיבות חשובות לצרוך השלגן בנוסף למה שציינתי. התפקיד הראשי העיקרי כאן הוא ויסות מאזן הנוזלים. השלגן עוזר לבסט את מאזן הנוזלים בגוף. זה פועל לצד הנתרן, כלומר השלגן והנתרן עובדים כאנטגוניסטים אחד לשני, כדי לשמור על מאזן נוזלים תקין בתוך התאים והרקמות, דבר חיוני לתפקוד תקין של התאים ולהידרציה כללית, לשמירה על נוזלים כללית בגוף. התפקיד השני בחשיבותו לדעתי הוא תפקוד השרירים. השלגן חיוני לתפקוד תקין של השרירים, כולל לרבות התכווצויות והרפייה של השרירים, יחד עם המגנזיום כמובן. הוא מסייע בעברת דחפים, אימפולסים חשמליים ששולטים בתנועת השרירים ותורם לתיאום הכולל של פעולת השרירים. התפקיד השלישי, שהוא מאוד חשוב כמובן, שהוא גם קשור לשרירים, הוא בריאות הלב. הלב הוא גם שריר. השלגן ממלא תפקיד בשמירה על דופק סדיר. זה עוזר לבסט את הדחפים החשמליים השולטים בלב. הוא מבטיח שהלב פועם בקצב יציב וסדיר. צריכת השלגן מספקת קשורה לסיכון נמוך יותר למחלות לב וכלי דם, כמו לחץ דם גבוה, שבץ מוחי ומחלות כלי דם אחרות. וויסות לחץ הדם, השלגן עוזר לנטרל את ההשפעות המזיקות שיש לנתרן על הגוף שלנו, את חלקם לפחות. זה מקדם להרחבת כלי דם, מה שעוזר להרפיית דפנות כלי הדם ולהוריד את לחץ הדם. צריכת מזונות שעשירים באשלגן כחלק מתזונה מאוזנת יכולה לעזור להפחית הסיכון ליתר לחץ דם וגם למחלות לב וכלי דם, כפי שציינתי. וכמו שציינתי גם בריאות העצם, אז מספר מחקרים הראו שצריכת אשלגן נאותה עשויה למלא תפקיד חשוב בבריאות העצם, וזאת על ידי הפחתת כמות הסידן שעובד בשתן, בעוד שמחקרים נוספים נדרשים כדי להושש את המצב הזה, אך הקשר הזה עדיין אינו מובן במלואו. אך שמירה על רמות השלגן נאותות עשויות לתרום לבריאות העצם וכך למנוע אוסטאופורוזיס עתידי, וכמובן לשפר את חוזק העצם בכלל. ולהשלגן יש גם תפקיד על הכליות, אוקיי? תפקודי כליה. ההשלגן מעורב בשמירה על תפקוד תקין של הכליות. לכליות תפקיד מכריע בביסות רמות ההשלגן בגוף על ידי הפרשת עודפי ההשלגן דרך השתן. כלומר צריך כאן את האיזון. צריכה נאותה של השלגן תומכת בתפקוד אופטימלי של הכליות ומסייעת במניעת התפתחות של אבנים בכליות ובעיות אחרות שקשורות לכליות. ומאזן הנוזלים או מאזן האלקטרוליטים, שהשלגן הוא אחד מהם, יש השלגן, נתרן וכמובן סידן וכולי, אך השלגן הוא אחד האלקטרוליטים העיקריים של הגוף, יחד עם הנתרן, הכלור, הסידן והמגנזיום. האלקטרוליטים הם מינרלים הנושאים מטען חשמלי וחיוניים לתהליכים פיזיולוגיים שונים, לרבות איתות עצבי, כיווץ שרירים ומאזן הנוזלים. אז ניתן לומר שבסך הכל שמירה על רמות נאותות של השלגן באמצעות תזונה נאותה שעשירה באשלגן ובמזונות שמכילים אשלגן כמו פירות וירקות, אגוזים וזרעים, חיונית לתמיכה ולשמירה על בריאות הכללית בכלל וכמובן בריאות הלב וכלי הדם. אך עם זאת יש להימנע מצריכה מופרזת של השלגן שעשויה להזיק, במיוחד עבור אנשים במצבים רפואיים מסוימים כגון מחלות כליה, כמו אי ספיקת כליות. לכן חיוני לצרוך השלגן במתינות בהנחיית איש מקצוע רפואי בלבד, כמובן באנשים שסובלים במצבים הנ"ל. וכמובן אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות למטה ובשמחה אשיב לכם.